קריספי בטטה, בטטה בטמפורה, טמפורה שהיא פר וצמחונית וטבעונית ללא ביצים, ציפוי מאוד פריך וקרנצ'י, בקלי קלות גם אתם יכולים להכין, נסו ותהנו בתיאבון. בלילה שלי, קורנפלור ככוס, כוס חד פעמית, קמח לבן מנופה, תלוי מה אתם רוצים, איזה כמות להכין. אם כמות קטנה אז תחלקו לשתיים את העיסה. כוס וחצי בערך, עכשיו אני מוסיפה גם מעט תבלינים, מי שרוצה שן שום, קטושה או אבקה אפשר, קצת פפריקה חריפה, קצת פפריקה מתוקה, קרב הכפית, מלח ופלפל, פלפל שחור לבן גרוס רגיל קורט, עוד אני מוסיפה מלח, נראה לי אני אוסיף כחצי כפית בערך או לפי הטעם. עכשיו מה שאני עושה זה פשוט לוקחת מי ברז ומוסיפה עד שאני מקבלת תערובת שנראית כמו עיסה של פנקק. אז זה מי ברז, כן? אז נראה כמה אנחנו צריכים, בינתיים זה כוס אחת, אנחנו נצטרך עוד, נוסיף עוד חצי מזו, זה לפי הצורך אתם מוסיפים. עוד טיפה, יצא לי כוס ושלושת רבעי כוסות כאלה בערך, אז אתם מוסיפים עד שאתם מקבלים בלילה שהיא דומה לפנקק. זהו, זה מוכן, פתחתי בטטה כך למקלות, ומה שאני עושה פשוט, ראשית אני מחממת שמן, שמן קנולה או מה שיש לכם, או חמניות, בזהירות. לי כאן יש הפעם חמניות, עוד טיפה. חלק כבר חם, אני הכנתי מראש. פשוט מה שעושים זה טובלים את המקלות שלנו בתוך הבלילה. וישר לשמן, אבל שהשמן לא יהיה יותר מדי חם, כי אז יהיה לכם קרום חיצוני ובפנים זה לא יהיה מוכן. בעדינות תיזהרו, אז גם המקלות שהן לא יהיו יותר מדי ככה אבות, ולא למלא יותר מדי בשמן, כי אחרת השמן יתקרר וגם אחד ידבק לשני. אז זהו, אז אנחנו ככה נמשיך ונתגן, ועוד מעט נוציא ונהנה. אז כך, אני רואה שכבר הבטטות שלנו כבר השחימו, ובפנים תבדקו שזה רך, להוציא לתוך קערה או צלחת עם נייר סופג, ואנחנו כך ממשיכים לטגן את השאר ככה בשמן החם שלנו.
זה לקח בערך כ-4 דקות, 5 דקות לכל נגלה, אבל אמרתי לא על אש גבוהה, שאנחנו רוצים בטטה שהיא מבושלת מבפנים ולא רק מבחוץ. אז נמשיך כך ונתגן, ואחר כך נגיש. אפשר עם רוטב, עם אלפאים, עם רוטב צ'ילי, או סתם ככה כנשנוש. קריספי בטטה, בטטה בטמפורה, טמפורה שהיא פר וצמחונית וטבעונית ללא ביצים, ציפוי מאוד פריך וקרנצ'י, בקלי קלות גם אתם יכולים להכין. נסו ותהנו בתיאבון.